מדוויל מנור על העזרה בהקמת הרצאה ולעילוי נשמת החייל אור בן מזל חדד מנוחתו עדן, ולעילוי נשמת תורה עיקרים אבי מורי יחי זכריה בן עווד ואמי הורתי רומיה בן צלם. רפואה שלמה לנעמי בת שמואל ותמר בת סעדה בתרמול בית הכנסת מניה. רפואה שלמה לאורה נדרה בטורקיה ויוסף בן רומיה, ולעילוי נשמת פורטונה בת זולה מנוחתה עדן. באר חפרוה שרים קרוה נדיבי העם במחוקק במשענותם וממדבר מתנה. תנה רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם ראית את הבריות שנתייאשו ידיהן מן התורה מאוד, עמוד ותחזק בה ואתה מקבל שכר כולם. זה דבר שאנשים לא יודעים את ערכו. אנשים הפוך נגררים, כשהם רואים הרבה אנשים מתרפים מן התורה, אז הם אומרים, זה האווירה, גם אני באווירה הזאת. אבל פה אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, וכדאי הוא לסמוך עליו, שאם ראית את הבריות שנתייאשו ידיהן מן התורה מאוד, עמוד והתחזק בה, ואתה מקבל שכר כולם. אברהם אבינו נטל שכר של 20 דורות לפניו. כי לא היה מי שידע לנצל את זה שאנשים לא הרימו את המסע. והוא לקח את זה על עצמו והוא זכה והעמיד את האומה הישראלית. אז אדם יכול לזכות כל כך הרבה מהרפיון של אחרים. והנה בכל המצוות אמרו חכמים זכרונם לברכה, כמו שמובא בחגיגה תדבב, ברא צדיקים, ברא רשעים, ברא גן עדן, ברא גהנום. כל אחד ואחד, יש לו שני חלקים. אחד בגן עדן ואחד בגהנום. זכה צדיק, נטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. נתחייב רשע, נטל חלקו וחלק חברו בגהנום. אז כל אחד ואחת מאיתנו יש לו חלק גם בגן עדן וגם בגיהנום. אם הוא זכה, אז הוא נוטל את החלק שלו בגן עדן וגם את החלק של חברו בגן עדן. אם הוא לא זכה, אז הוא נוטל את חלקו בגיהנום וגם את החלק של חברו בגיהנום. איך זה עובד? תכף נראה. וכתוב ביהושע בן נון וחלב בן יפונה, חיו מן האנשים ההם ההולכים לתור את הארץ. וכתב רש"י, מה תלמוד לומר חיו מן האנשים ההם? אלא מלמד שנטלו חלקם של מרגלים בארץ וקמו תחתיהם לחיים. זאת אומרת, יהושע וכלב הם היו 12 המרגלים. המרגלים 10 הוציאו דיבת הארץ רעה. הם לא הוציאו דיבת הארץ רעה. מה היה שכרם? שהם חיו מן האנשים ההם הולכים לתור את הארץ. מה זה חיו מן האנשים? אז אומר רש"י, מלמד שהם נטלו את חלקם של המרגלים בארץ. כיוון שהמרגלים לא נכנסו לארץ, הם איבדו את חלקם. מי קיבל את חלקם? יהושע וכלב, יוצא שהם חיו מן האנשים האלה. דהיינו, התפרנסו מהם. וקמו תחתיהם לחיים. יוצא שהוא נוטל חלקו וחלק חברו. באור הדבר, דנוטל הזוכה בגן עדן חלקו של הבלתי זוכה משני טעמים. למה מי שזוכה בגן עדן גם נוטל את החלק של חברו שהפסיד את הגן עדן? למה הוא נוטל את חלקו? מה פתאום שיקח את חלקו? אומר משני טעמים. יש שני טעמים למה הוא נוטל את החלק של חברו שלא זכה. האחד, שמי שלא זוכה הוא מכביד את עבודת השם על חברו. זאת אומרת, בגלל שיש כאלה שלא עושים את רצון הבורא,
אלה שעושים את רצון הבורא, קשה עליהם יותר לעשות רצון הבורא, כי הם מתנגדים למה שהם עושים. ממילא הם צריכים לעבוד בכפלי כפליים, נגד כל מה שעושים אלה שלא זוכים, גם להתגבר על מה שהם אומרים עליהם ומה שהם עושים כנגדם, ועבודה יותר קשה באווירה כזאת שאחרים לא עושים, ואתה צריך לעשות לבד. אז כמו במרגלים, מאחר שהיו מרגלים שהוציאו דיבה והלינו את כל העדה, היה צורך בהתאמצות יתרה ללכת נגדם. לכן הוא צריך משה להתפלל על יהושע, בכלב הלך ונשתתח על קברי אבות, וממילא גם נטל שכר המוכן לחברו, כי לפי הצער ככה שכר, הוא מגיע לו שכר יותר. מי גרם שהוא יצטרך עכשיו ללכת ולהתפלל ולעשות כל מיני פעולות בשביל שהוא יוכל להסביר לעם שמתאים אותם, שעשרת המרגלים מתאים אותם? מי הטריח אותו לכל העבודה הזאת, לכל המאמץ? אלה שלא זכו, אלה שלא זכו גרמו, אז הוא יטול את חלקם. זאת אומרת, אם מישהו צריך להסביר פעם ופעמיים ויותר, וכל הזמן להסביר ולהסביר את מה שאחרים משקרים, הוא יקבל בסוף את כל השכר שהיה מזומן להם. למה? כי הם גרמו לו שהוא יעבוד בכפליים מה שהיה ברור לכולם, וגם הם היו צריכים להגיד כמותו, והם אינם אומרים. זה מטריח אותו, זה מניח אותו באור אפל, כאילו הוא צריך להאיר את עצמו כל פעם בטענות חדשות כדי להוכיח את צדקתו. כל העבודה והיגיעה במקום שהוא עשה מלאכת שמיים פשוטה, זה מטריח אותו, יצטרכו לשלם מחלקם לעולם הבא. אז זה דבר אחד וסיבה אחת למה מי שזוכה נוטל את החלק של זה שלא זוכה. והדוגמה זה המרגלים. ודבר שני, תכלית הבריאה היא שתורה ועבודת השם מתקיימת על ידי הזוכים. זאת אומרת, כל הבריאה, כל העולם כולו עומד בזכות מי? בזכות הזוכים, אלה שעושים את רצון הבורא. בזכותם עומד כל העולם. ממילא מגיע להם הכל. כי אם כל העולם מתקיים בזכותם, מגיע להם הכל. כל העולם חייב להם הכל. כי כל קיום התכלית הוא על ידם. אז את אומרת, אם ככה, כשהוא נוטל גם את החלק של חברו שהפסיד, ברור שמגיע לו. למי מגיע? למי שהחזיק את הכל. וכשהוא החזיק את הכל, מי נהנה על חשבונו? ההוא לא זוכה. מכיוון שהוא לא זוכה, חי על חשבונו, אז שישלם. מאיפה ישלם? ממה שהוא הפסיד את חלקו. אז כיוון שהוא הפסיד את חלקו, למי זה ילך? למי שהוא זוכה. זה שני הטעמים למי שזוכה ונוטל חלק חברו בגן עדן. מה העניין השני? אמרנו נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. זה גם כן שתי טעמים. אמרנו מי שלא זוכה, אז הוא נוטל את חלקו בגיהנום, ונוטל גם את חלק חברו בגיהנום. למה? עוד פעם שני טעמים. אחד, שהרי היה לו ממי ללמוד, והוא לא למד, זה מגדיל את עוונו. כשיש לאדם ממי ללמוד והוא לא לומד, זה מגדיל את עוונו. כמו שמצינו אצל האישה הצורפית הצרפתית לאליהו, במלאכים א' י' ז', מה היא אמרה לו? מה לי ולך איש האלוהים? באת אליי להזכיר את עווני? רשי פרש, עד שלא באת אליי, היו שוקלין מעשה, היו מעשה עירי, והייתי ראויה לנס. למה אני שקולה במעשה אילן שעירי? ומשבאת אליי לא נחשבתי לכלום. ואין צדקתי ניכרת, כי אם אליהו נמצא אצלה, מה הצדקות שלה? הוא מאפיל עליה מאוד. ומשבאת אליי לא נחשבתי לכלום.
ואין צדקתי ניכרת, לכלפי אליהו הייתה נטבעת ובלתי זוכה. כשעומדת ליד אליהו הנביא, היא נקראת לא זוכה, אפילו שהיא צדקת. לעומתו, היא נתפסת. לכן כשבאת לפה עכשיו, אתה כאילו מזכיר עבוני. כיוון שממך יש לי ללמוד יותר, שאני אגיע למדרגה כמו שלך. אבל כשאני בתוך עירי, אז אני בסדר. אז אני זוכה. אבל כשאתה לידי, אני לא זוכה. זאת אומרת, כשיש לך ממי ללמוד ואתה לא למד, אתה נתפס. אז זאת אומרת, זה מגדיל את העוון של מי שלא לומד ממי שיש לו ללמוד. ועל זה נאמר, כי אש יצאה מחשבון. ככה אומרת הגמרא בבבא בתרא עין ח'. אש יצאה מחשבון, תצא אש ממחשבין חשבונו של עולם ותאכל את שאינם מחשבין. דה המחשבים מחייבים את אינם מחשבים. מי זה חשבון? אש תצא מחשבון, אלה שעושים חשבונו של עולם. שכר מצווה כנגד הפסדה והפסד עבירה כנגד שכרה. אלה שלא מחשבנים חשבונו של עולם, הם סובלים. כי אש תצא מחשבון, מאלה שעושים חשבון עולם, ובודקים את חשבונם כל יום, ולומדים מוסר, ולומדים תורה, ועושים עבודת השם, אלה עושים חשבונו של הקדוש ברוך הוא כל יום, ואת החשבון כנגד יצר הרע. האנשים האלה, הם יוצאת מהם אש ואוכלת את מי? אלה שחיים בכיף, בסבבה, בלי לבדוק, בלי לחשבן כלום, ככה חיים פנן. אז אש תצא מחשבון מאלה שהם מחשבים, ותאכל את אלה שלא מחשבים. זאת אומרת, אלה שלא מחשבים, מי יחייב אותם בדין? המחשבים, כי יגידו להם, למה הוא חישב חשבונו של עולם ואתה לא? היה לך ממי ללמוד, לא למדת, יגדל עוונך. מאיפה לומדים? גמרא ביומא למד ה'. הלל מחייב את העניים. יבוא עני ויגיד, אני לא יכולתי ללמוד, אני חיפשתי אוכל. לא יכולתי ללמוד. יגידו לו, היית יותר עני מהלל? הלל היה עני מרוד. הוא היה מרוויח טראפיק ליום. חציו היה נותן שומר בית המדרש ללמוד, וחציו נותן לבני ביתו. והוא הולך לעסוק בתורה. והוא היה חוטף עצים. עובד עבודה קשה, פיזית. איך שמקבל את הטראפיק? חצי לבני הבית וחצי לשומר אסף בבית המדרש. פעם לא היה לו כסף, לא היה עבודה, לא יכול להיכנס לבית המדרש. מה קרה? למעלה? עלה למעלה ושמע מלמעלה, מהזכוכיות למעלה, שמע את השיעור של ריבותיו. שמעיה ואבטליון. וכשהוא יושב שם למעלה, הוא לא שומע שום דבר. לא שומע שום דבר. זאת אומרת, הוא שומע, אבל יורד עליו שלג, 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 נערם עליו 1.80 מטר שלג. והוא קפא למוות. זה היה בשבת. והסתכלו וראו גופה, כי לא ראו את אור היום. הורידו אותו, חיללו עליו את השבת להצילו, ואמרו, ראוי היה זה לחלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. אז העוני שלו הביא אותו לא לוותר על התורה, וללמוד תורה בתנאים שאין מצב כזה ללמוד, והוא יושב על הגג ולמעלה ובקור ובחודש טבת, והשלג יורד עליו, והוא לא מפסיק לשמוע תורה, והוא קפא למוות. מי יכול להגיד שהוא לא יכול לעשות ככה? אם הלל עשה, זה מחייב את כולם. אז הלל מחייב את העניים. היה להם ממי ללמוד. אלעזר בן חרסום מחייב את העשירים. אבא שלו הוריש לו 1,000 מדינות. 1,000 מדינות ביבשה, ב1,000 אוניות בים, והוא היה לוקח מקלו ותרמילו והולך ללמוד תורה ממקום למקום. מה עם כל העושר והכל? לא מעניין אותו בכלל. אז איזה עשיר יגיד, אני לא יכולתי ללמוד תורה כי היה לי 1,000 פועלים, והייתי צריך לדאוג להם. יגידו לו, בוא, הנה, רבי אלעזר בן חרסום, מה היה לך? היית יותר עשיר ממנו? לא.
אז אם אתה טוען ככה, גם הוא היה צריך לטעון פי כמה יותר ממך, נכון? ואם הוא לקח מקל ותרמיל והלך מקום מקום ללמוד, כמו האנשים הפשוטים, זה מחייב אותך. היה לך ממי ללמוד. יוסף מחייב בעלי עבירה. יבוא בן אדם אומר, אני הייתי תרות ביצרי. אני לא יכול יצר על החזק, אני לא יכולתי, לא יכולתי, לא יכולתי, לא יכולתי. יגידו לו, כן? אתה יותר יפה מיוסף? אתה יותר צעיר מיוסף? באיזה ניסיון הוא עמד? אם יש את פוטיפר שנה, היא פתתה אותו יום בלילה. והוא עמד בזה. כשהוא לבד, בלי הורים, בלי כלום, בארץ זרה. עמד, התגבר על יצרו. זה מחייב אותך. לא תוכל להגיד, אני לא יכולתי. יוסף היה מצב הרבה יותר גרוע, ובהזדמנויות יותר גדולות, ובקלי קלות, בלי עין בוחנת של אף אחד, והוא לא חטא. אז רואים מפה שמי שיש לו ממי ללמוד, זה מחייב אותו, ואם לא יגדל עוונו. והיינו העמלים בתורה מחייבים את האחרים, אז גם מי שעמל בתורה זה מחייב את האחרים, והתביעה גדולה יותר נקדם עד שתצא אש ממחשבין ותאכל את שאינן מחשבין. ומשהו נוטל את חלק חברו בגיהנום, אז למה זה שלא זוכה נוטל גם את החלק של חברו בגיהנום? טוב, גיהנום מגיע לו, הבנו. ולמה הוא נוטל את של חברו? דאילו היו חס ושלום כולם בלתי זכאים, אז היה עונשו קל יותר. כי אם כולם הם לא זכאים, חייבים, אז זה יותר קל. אבל עכשיו שחברו זכאי, בא במידה שחברו זכאי, עולה חומרת העוון והעונש שלו. כי אומרים לו, הנה, יכולת לשוות עצמך אליו. אז לכן הוא נוטל גם את הגיהנום של חברו. דבר שני, על ידי הבלתי זוכה, נתמעתה מדרגת הזוכה, הוא גם גורם, זה שלא זוכה, גורם לזוכה שמתמעט את המדרגה שלו. מה פירוש? הגמרא בסנהדרין י"א אומרת, ראוי היה הלל שתשרה עליו שכינה כמשה רבנו, אלא שאין דורו זכאי לכך. מי מנע מהלל הזקן שתשרה עליו שכינה כמו משה רבנו? תבינו איזה מדרגה הייתה להלל הזקן. הוא גם חי 120 שנה כמוהו, והוא גם היה ענב מאוד מאוד מאוד. ניצוץ נשמת משה רבנו. למה הוא לא זכה שתשרה עליו שכינה כמו משה רבנו? בגלל שהדור לא היה זכאי. זאת אומרת, הדור גרם שנתמעתה מדרגתו של הלל, אפילו שהוא היה ראוי לה. מי גרם למיעוט מדרגתו? הדור שלא היה זכאי, שיהיה להם אדם כזה, בשיעור קומה כזה בדורם. נמצא שהבלתי זוכים ממעטים את מדרגת הצדיק הזוכה, ואפילו שהשכר שלו יתרבה בשביל כך, כי הוא נוטל שכר כנגד כולם, כמו שלמדנו בהתחלה, כי הוא צריך להתגבר יותר כנגד כל המתנגדים, מכל מקום עצם המדרגה שלו מתמעטת. שכרו גדול, אבל המדרגה מעוטה, כי גם לא מעריכים, וגם דבר שני, הם לא רואים שיהיה להם אחד כזה בעל מדרגה שיוכל להשפיע על הכלל כל כך הרבה טובות. אז משתי הסיבות האלה נוטל חלקו בגיהנום וחלק חברו בגיהנום. אכן זה בכל המצוות. אך מה שאמרו זכרונם לברכה בתורה, אם ראית הדור שנתייאשו ידיהם מן התורה, עמוד והתחזק בה, ואתה נוטל שכר כולם, זה עניין מיוחד בתורה, כיוון שהיא מציאות. התורה היא בכלל ישראל, והיא החיות של כלל ישראל כולם. תורה זה משהו אחר, מצווה זה משהו פרטי, משהו מקומי, משהו זמני. תורה זה כל הזמן ושייכת לכלל. ממילא מי שעומד ומתחזק בתורה בשעה שהדור רפוי, הוא נוטל את השכר של כולם. קודם למדנו שהצדיק נוטל שכר של חברו, שלו ושל חברו, אבל בתורה נוטל שכר של כולם, כנגד כולם. ובאמת יש עוד עניין מיוחד בתורה.
שהיא שייכת בעצם לכלל כולו במציאות ממש, שזה לא איזה דמיון, משל. באמת התורה שייכת לכולנו בשווה. כמו שאמר אותו איש לרבי ינאי, שהוא לא ידע, הוא הזמין אותו לאכול, והוא היה עם הארץ, לא ידע לברך והכל, אז הוא אמר לו, תגיד איזה מילים שביזו אותו, תגיד שהקדוש ברוך הוא נתן נחם לכלב, כאילו כלב. אז הוא כעס עליו האדם הפשוט הזה, עם הארץ, ואמר לו, תגיד לי, ירושתי גבך? הירושה שלי היא שלך, אצלך? דמורשה קהילת ינאי, לא נאמר, אלא מורשה קהילת יעקב. התורה ירושה לכל ישראל, לא ירושה שלך, רבי ינאי. מה הירושה שלי אצלך? שאתה מבזה אותי? התורה שייכת לכולם. כל יחיד מישראל עמל ומייגע את עצמו בתורה, והרי זה כמי שעובד ומשביח ומוציא פירות בשדה של נחלה משותפת. שהדין הוא שישביחו האחים, ישביחו לאמצע. כמו שכתוב בבא בתרא, כמג' בשייכת לכולם. ואמרו בסנהדרין בצדיק ט', אפיקורוס. כגון מן, מי זה אפיקורוס? מי שאומר מה יהנונן רבנן. לדידו קרו, לדידו אותנו. זאת אומרת, אדם שמזלזל בחכמים ואומר, הם קוראים לעצמם והם שונים לעצמם. מה זה מועיל לנו? מה הם מהנים אותנו? במה? אדם כזה שאומר על חכמים כזה דבר, הוא אפיקורוס והוא מגלה פנים בתורה שלו כהלכה, כמו שכתוב בירמיה למד ג', אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, כל העולם עומד בזכות לומדי התורה, ואתה מזלזל בהם, אתה אפיקורוס. וכן כתוב, ונסעתי לכל המקום בעבורם. זאת אומרת, אם יש צדיקים במקום, השם נוסע לכל המקום בעבורם, פירושו למרות שיש עוונות בסדום בעמורה. אם יש 10 צדיקים, הקדוש ברוך הוא מוכן לשאת עדיין את העוון בזכות הצדיקים. אז הצדיקים מחזיקים עולם. או כמו אלה שאומרים, מה יהני לן רבנן, מעולם לא שרו לן עורבה ולא אסרו לנו יונה. זאת אומרת, אפיקורסים כאלה שאומרים, וכי החכמים חידשו לנו איזה חידוש שלא מצאנו בתורה, למה הם התירו את העורב או אסרו לנו את היונה? זאת אומרת, הם לא מאמינים שהתורה של התלמידי החכמים היא מציאות בכל כלליות ישראל. והרי הסנהדרין נקראו עיני העדה. הזקנים נקראו ליבם של ישראל, שהם נותנים חיות לכל הגוף, ולא לבד על ידי ההוראה בפועל שנותנים הוראות, להורות את המעשה שעשו ישראל על פי התורה, אלא גם המציאות שלהם מלבד, היא החיות של כלל ישראל. המציאות שיש מציאות של חכמים, צדיקים בדור, זה החיות מחיית כל כלל ישראל. בזה חלוקה התורה מכל ענייני המצוות. שם מצוות הן במקומן, בזמנן, והן פרטיות, אבל התורה היא כללית. ומזה הטעם, כשמנו חכמים זכרונם לברכה, בפאה, המצוות שאדם אוכל פירותיהן בעולם הזה, המצוות שהן לבריות, השכמת בית הכנסת, השכנת שלום בין אדם לחברו וכו', כל זה, זה בין אדם לחברו. ואחר כך מה אמרו? בתלמוד תורה כנגד כולם, כי נחשבת תלמוד תורה בכלל המצוות שבין אדם לחברו, ויש בהם תועלת לעולם, שהתלמוד תורה של יחיד היא מציאות לכלל העולם כולו ולישראל בפרט. ומכאן השייכות המיוחדת של שבט לוי, הכהנים והלוויים לתורה, כי הלוויים והכהנים נועדו לעבודת כלל ישראל, כי העבודה המסורה להם היא עבור הכלל כולו. כל עבודת הלוויים והכהנים ומציאותם לצורך הכלל כולו. לכן גם התורה, אפילו ששווה היא בכל וכל אחד חייב בה, יש לה שייכות מיוחדת לשבט לוי. מצד שעבודתם היא, ועבודתם היא לצורך הכלל, והתורה שייכת לכלל. כל זה אפילו אם לומד לעצמו, שמציאות התלמוד שלו שייכת לבריאה בכלל ולכנסת ישראל בפרט,
וכל שכן אם הוא מלמד את התורה לאחרים, שהוא מחזיק את כל העולם כולו, מזכה את כל ישראל בזכותו. ואמרו זיכרונם ברכה בנדרים נוני, וממתנה נחליאל, כיוון שעושה אדם את עצמו כמדבר, שהוא מופקר לכל, זאת אומרת הוא מפקיר את עצמו לטובת כלל ישראל בחינם, הולך לתת שיעורים בחינם בכל מקום, אדם כזה שנותן בחינם לכל תורה ניתנה לו במתנה, שנאמר וממדבר מתנה, מי שמשים עצמו כמדבר מופקר לכל, מקבל את כל התורה במתנה. רש"י מסביר מה זה ומדבר מתנה, כמדבר ומלמד תורה בחינם לכל. כמו שבמדבר אין כרטיס כניסה, כל מי שרוצה להיכנס במדבר נכנס, ככה הוא מפקיר את עצמו לכלל. ללא תמורה, בחינם לכל. וצריך ביאור, מה שהמשילה התורה את עניין ללמדה לכל, להפקר כמדבר, שהוא מורה על עניין ענבה. כי מי יכול להפקיר את עצמו לכל ללא תמורה? רק מי שהוא ענב. אחרת, אם יש לו טיפונת אגו וגאווה, הוא רוצה תמורה, הוא רוצה ערכה, הוא רוצה כבוד, הוא רוצה. אבל אם הוא מפקיר את עצמו לכל, זה ענב אמיתי. אז לכן, נראה שכבר התבהר שלימוד התורה שייך לכלל האומה. אכן עבודה שהיא לצורך ולתועלת הכלל, צריכה לעשות אך ורק לכבוד השם ולטובת הכלל, ואז היא פועלת בכלל, ואז הוא יכול להשפיע על הכלל. וכן הוא בתורה, שאם מלמד אותה לכל, מתוך מחשבה תאורה עבור הכלל, והוא הפקר בעיני עצמו, ניתנת לו התורה במתנה, שהרי אין לו מציאות בפני עצמו, כי הוא הפקיר את עצמו לכל, הוא שייך לכלל, ונמצא שנתינה זו עצמה, היא צורך כלל ישראל. מה שנותנים לו את כל התורה במתנה, זה לא פרס, בגלל שזה לצורך כלל ישראל, והיות שהוא הפקיר את עצמו לכל, אז זה לכלל, והכלל מגיע לו את כל התורה. כדי שיהיה מי שיוכל להעביר עם כל התורה, נותנים לו את כל התורה במתנה, שיוכל להעביר אותה לכלל. וזה הכוונה שאמרו זיכרונם לך, כיוון שעושה אדם עצמו כמדבר, שהוא מופקר לכל, דהיינו מפקיר מציאותו ומוסר עצמו לכלל, תורה ניתנת לו במתנה, שהרי מציאותו עצמה היא כלל ישראל, ומזה הטעם שבט לוי מתפרנס על ידי כלל ישראל. ומצד שני, צריכים להחזיק את מי, את זה שנתן את עצמו לכלל. הוא עושה בחינם, אבל צריכים להחזיק אותו, כמו שבט לוי. דהיינו שמלבד הטעם שלי ישראל חלק בתורתה מצד החזקת התורה. כי בעצם כשנותנים כסף לאלה שמלמדי התורה, אז הם שותפים בתורה שלהם. כי כל מי שנותן כסף להם הוא שותף בתורה שלהם. חוץ מזה, הלומדים בעצמם יהיה להם הרגש ואחריות בעד העם כולו. כי אם הוא מקבל מהם, מהעם, הלוי והכהן, והתלמיד חכם, אם הם מקבלים כסף מהעם, זה מחייב אותם עוד יותר להיות אחראים כלפי העם, לשרת אותם באמונה ולתת להם את כל מסירות נפשם. אז גם הם מרוויחים הנותנים, בעצם זה שהם שותפים בכל התורה שלהם שהם נותנים לכלל, וזה גם מחייב את מי? את אלה שמוסרים את עצמם לכלל, כדי להמשיך ולתת לעם. לא יוכלו להגיד אני מתנדב, אני לא חייב לך כלום. ממילא הם יצטרכו לפעול. זה מין קשירה כזאת, לא מחייבת, אבל קושרת היטב. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, מפני מה? אין מצויין תלמידי חכמים לצאת תלמידי חכמים מבניהן. הגמרא בנדרין פ"א אומרת, למה מצויין תלמידי חכמים, לא מצוי שתלמיד חכם אוטומטית יוצא לו בן תלמיד חכם, דקרו לאינשי חמרה, משום שמזלזלים החכמים באנשים הפשוטים, קוראים לו חמורים. רש"י אומר שאין נוהגים בהן כבוד ומבזין אותן מפני תורה שבהן. צריך להיזהר
מישהו בדרגת תלמיד חכם, לא לבזות ולא לקלל את האחרים בסתם. למה? כי אם זה זלזול, שהוא לא נוהג כבוד באחרים ומבזה אותם מפני התורה שיש בו, אז הבנים שלו לא ייצאו תלמידי חכמים. זאת למה דיני התורה היא נכללת בכל רמה חבריו של אדם. תורה היא כנגד כל רמה חברים שסגידים. והאדם בכללותו הופך על ידי לימוד התורה להיות בן תורה. אז כל כולו תורה. אמא שלו זה התורה, הוא הבן של התורה, מהותו תורה, כל כולו תורה. וכמו שאמר רבי אליעזר הגדול על עצמו, שתי זרועותיי שהן כשתי ספרי תורה. יעקב כתוב שהוא סיכל את ידיו. כתב אבן עזרא, כאילו ידיו הסכילו מה שהוא רוצה לעשות. זאת אומרת, לא צריך אפילו מחשבה. הידיים האלה הם כבר שכל אוטומט לעשות מה שצריך. במציאות עבריו נעשו, מציאות עבריו נעשו שכל ותורה. הגוף של החכם כבר הופך להיות שכל. ונמצא שהתורה בלולה בכלל. וכשן שאין שייך שהראש או הלשון של התלמיד חכם יבזו את היד של התלמיד חכם ויקרו לו חמור, כך לא שייך לבזות את שאר ישראל. אפילו שאינם תלמידי חכמים ואינם יודעים את התורה, כי התורה שייכת במציאות לכלליותם. פה מדובר כמובן שמכנים שם חמור בסתם לשון זלזול. לא מסיבה, יש סיבות שצריך כן לקרוא לאנשים חמורים. הפסוק אומר, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע עמי לא התבונן. חכמים ישבו את עצמם, אם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, ואם הם כבני אדם אנחנו כחמורים, ואפילו לא כחמורו של רבי פרחס בן יאיר. זה להגיד מדרגה של אדם, שהוא נפחת עד כדי כך שהוא עושה מעשה בהמה. אדם בעיקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. יש פסוקים על זה. זה הגדרה של מצב של בן אדם. אבל לזלזל סתם בבן אדם ולקרוא לו חמור, בלי סיבה מצדיקה על פי תורה, זה גורם שהתלמידים, הבנים שלהם לא יהיו תלמידי חכמים. ומי שנוהג בהם כבוד, מי שאינו נוהג כבוד בבני ישראל, נמצא שאינו מכיר בעיקר ויסוד זה, שהתורה שייכת לכלל ישראל, וכמו שכל אדם שלם לשכל שלו והראש שלו לא יבזו את היד שלו, ככה אם אנחנו קומה אחת כל ישראל, אז ממילא התורה שייכת לכולם, אי אפשר לבזות חלק מאיתנו סתם, ללא סיבה מצדקת שהתורה הצדיקה אותה. כי כל ישראל שותפים בתורה ושלהם היא, ובכל כהיה גוונה. אין התורה ניתנת לו במתנה. אדם שהוא לא שומר ומקפיד על מה שאמרנו כרגע ומזלזל באנשים, התורה לא תינתן לו במתנה. היא תינתן רק למי שמכיר במציאות הזאת שכולם שווים לפני השם וזכאים לתורה וראויים לתורה ופועל על מנת לתאם את התורה. לפיכך אין התורה מתקיימת בביתו, התקיימות התורה אצל האדם ועל ידי שניתנת לו התורה במתנה. וכדבריהם זכרנו לך בנדרים למתחית, ואמר רבי יוחנן, בתחילה היה משה לומד תורה ומשכחה עד שניתנה לו במתנה. אז גם משה שלמד תורה, תוך שהיה לומד היה שוכח, אבל בסוף היא ניתנה לו במתנה, שנאמר וייתן, וייתן זה לשון מתנה, וייתן אל משה כחלותו לדבר איתו. וכיוון שאין התורה ניתנת להם במתנה, הם לא זוכים שתתקיים התורה אצלם תמיד, ושיהיו גם בניהם תלמידי חכמים. זה ההסבר, למה לא יוצאים בנים תלמידי חכמים אוטומטית לתלמידי חכמים, בגלל הזלזול שלהם בערים. זה שנאמר ביהושע, במשלי כבזן כתוב, נוצר תאנה, יאכל פריה. אמרו חכמים זכרונם לך במדרש רבה, כף א' י' ד', הרבה שרתך, הרבה חלק לך כבוד, סידר את הספסלים, פרס את המחצלאות, הוא ייתל סטררות. אפילו שיגע יהושע בתורה,
נער לא ימיש מן האוהל, בן 60 היה והוא כמו נער, לא זז מהאוהל, לא פסק הפה שלו מתורה. לא זה מה שהקנה לו להיות המנהיג אחרי משה, לא זה. ואפילו שלמד את התורה בכל כוחו, או בכל ממחת מידות שהתורה נקנית בהם, והוא קיום את כל ממחת המידות שהתורה נקנית בהם, לא זה מה שהקנה לו. מה כן? כי היו עוד חכמים גדולים ועצומים ועמלים בתורה גם יותר ממנו. שהרי הוא נמנה חמישי בין הנשיאים, והם נמנו לפי מעלתם. והוא היה משרי החמישים, מעליו היו עוד שרי מאות ושרי אלפים. זאת אומרת, עם כל זה הוא זכה. למה הוא זכה? ולא זכו למלות את מקומו של משה ולהיות ראש למקבלי התורה, אלא הוא זכה עבור סידור הספסלים. אפילו שלכאורה חבל על זמנו של יהושע לעסוק בדבר זה, ויכול הדבר לעשות על ידי אחרים, אבל הוא הפקיר את עצמו לטובת הרבים והכשיר אותם לתורה, ובשביל זה זכה גם לחוכמה יתרה. זה לא מספיק שאתה לומד תורה, כמה אתה מוכן להפקיר את עצמך לכלל. אז בשביל שיהיה נוח לאנשים ללמוד תורה, הוא היה מסדר את הספסלים, פורס את המחצלאות, דואג לכל, כמו שמה של בית כנסת. והוא היה גדול בתורה והוא עשה זאת. הוא היה מוכן להפקיר את כל כולו ומהותו למען כלל ישראל, שיזכו ללמוד את התורה, שיבואו וימצאו הכל מסודר. אבל זה על חשבון ההתעלות שלך האישית, יכולת להתעלות יותר ולחסוך זמן? לא. צריך להתמסר גם בשביל הכלל. זה ראוי להיות המנהיג אחרי משה רבנו. כי ממדבר מתנה, מי שמפקיר את עצמו כמדבר, זוכה לתורה במתנה. וכתוב על זה ויהושע בן נון, מלא רוח חוכמה. השם מילא אותו ברוח חוכמה. בזכות מה? בזכות שהוא מסר את עצמו לכלל. משפע של חוכמה יתרה השפיעו עליו מן השמיים, כי הפקיר עצמו למען לימוד תורה של הכלל. עד כאן הדברים, ומפה נגיע למסקנות. המסקנה רבותיי, שאדם יכול להתעשר. אתם יודעים איך אנשים עשירים מתעשרים? הם קונים נכסים שמתמוטטים ומשקיעים טיפה, לוקחים את העובדים גם של אלה שעבדו קודם, ומזרימים כסף וחיות ורוח, מחליפים מנכ״ל וצ'יק צ'ק, מרימים פרויקט צ'יק צ'ק, קונים הכל מוכן. הנה הייתה תוכנה חרטה, GPS Waze, שגוגל תבין איזה טעות עשו שקנו את זה, כבר הלך להם המיליארד ומאה מיליון. כל פעם אנחנו מתבלבלים עם הווייז הזה להגיע להרצאות ומאחרים. בעל כזה פטנט מקבלים מיליארד מאה מיליון מגוגל. אבל למה? כי יש שם רעיון שכל האנשים אומרים לכל האנשים שפה יש פקק, פה יש ככה, פה יותר קצר, פה יותר מהר, ככה. את הרעיון הזה של מועלם, אבל איך עובד הווייז? חריט מריט. יותר טוב לשאול כמו פעם, סליחה, איפה זה רחוב כך וכך, ועוד שלושה אנשים, ותגיע יותר מהר. אבל מכל מקום, רואים שכשקונים דבר שהוא חלש ומרימים אותו, אפשר להצליח. ככה אדריאנוס קיסר הציע לאקילס, הגר, אמר לו, שאם הוא מוצא איזה דבר שהוא זול, אז שיקח אותו. אז הוא אמר לו שהוא מצא את האומה הישראלית. באומה הישראלית היא הייתה מושפלת. כי דבר שמושפל סופו לעלות. כל דבר שהמחיר יורד עתיד לעלות. מתי לקנות דולרים? כשהם למטה. ואחר כך הם עולים. אז אותו דבר, כשאתה רואה שהדור שפל, לא עובד, לא לומד, לא עושה, עמוד ותחזק, זה הזמן לעשות את הפרנסה עכשיו. עכשיו אתה תתעשר, אתה נוקע שכר כנגד כולם. אז זה צריך להיות חכם. אתה רואה ביישוב אף אחד לא לומד.
תקים כולל, תפתח בית מדרש, כנס לבית כנסת, קח לך חברותה, תצטרפו עוד זוג ועוד זוג ועוד זוג. מי יודע מה זה יפריח? אתם יודעים כמה כאלה עשיתי בחיים שלי? אלפים, אלפים של שיעורים קטנים, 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 קטנים. תפתחו פה, תפתחו פה, הייתי עושה ככה רק. מי רוצה אצלו שיעור בבית, נביא לו מרצה, וככה התרבו בכל קהל ישראל, שיעורים, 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 שנהיו מזה בתי מדרשות. אז אתה לוקח מקום שעדיין אין בו, אתה מצמיח תורה שמה, ממילא תפרח ותשגשג, הכל בגלל הזרעים הראשונים שאתה עשית. אז עמוד ותחזק, הפוך. אל תגיד אם הם ככה, אז מה לי ולזה, מה אני אתאמץ, הפוך. או ממדבר מתנה, תפקיר את עצמך בשביל הכלל, תעשה הפוך במקום שאין, ואז תקבל את התורה גם במתנה. לא רק אתה תקבל, לא רק חוכמה תקבל, גם תקבל שכר כנגד כולם. לא טוב. אתה מחזיק עולם ומלואו. מעבר לשכר הישיר על כל מה שהם ילמדו, בכל מה שהם ילמדו, בכל התוצאות, גם את השכר שכל כלל ישראל רואים לקבל, אתה תקבל. נו, היום באתי, למדתי אתכם את העסק הכי מרוויח שיש בעולם. הוא מצריך הוצאות? אין שום הוצאות. רק להשתמש בפה ולשכנע אנשים. וגם אם לא ישתכנעו, תקבל שכר. וגם אם לא ילמדו, תטול שכרם. ואם תהיה זוכה והם לא זוכים, תיקח את הגן עדן שלהם. והם יקחו את הגיהנום שלך. יש עסק יותר משתלם? אז קדימה, תתחילו לעבוד, נראה איך בית דגן או דגון יהיה בעוד שנה. אם אתם לא עשיתם מה שאני אמרתי, אני טול שכר כנגד כולכם. היה לכם ממי ללמוד, ולא למדתם, תפסידו. לא כדאי לכם, כדאי לכם להעתיק ולהרוויח. כדאי. אחד עם שכל יכול להפריח את השממה. למי שיש שאלות, בבקשה. תן לגברת שם, בבקשה. תגידו לי, המסגנים האלה הם ליופי? ערב טוב, כבוד הרב. כן. יש כמה דברים. קודם... לא כל כך הבנתי, אני לא יודעת, אני אשמע את זה בשידור חוזר, את השכר, את הגן עדן לגן עדן שמקבל גן עדן של האחר, הבנתי. אבל בקשר להלל הזקן, איך בגלל שהוא הדור לא זכה, אז הוא קיבל גיהנום של כל הדור? לא הבנתי. הדור, בגלל שהדור לא היה זכאי, אז הוא לא זכה למעלה הראויה לו להיות כמשה רבנו, שתשרה עליו שכינה כמו שהייתה על משה רבנו. תארי לך שבדור של הלל הזקן היה משה רבנו בפועל, שזה הלל הזקן, הוא היה יכול להיות כמו משה רבנו. אז מה היה מרוויח הדור בזכות משה רבנו באותו דור שזה הלל הזקן? פי אלף אלפים ממה שהוא קיבל. ככה היה תלמיד חכם שקראו לו הלל הזקן. אבל אם הלל הזקן היה במדרגה של משה רבנו בפועל, בכוח היה לו כזאת מדרגה, אבל היא לא יצאה לפועל. דוגמה, את היית ראויה עכשיו לנבואה, אבל בגלל הדור או השכונה את לא ראויה. אם לשכונה הייתה נביאה עכשיו בתוך השכונה, היית פותרת להם את כל הבעיות, עוזרת להם, לא היה שום בעיה, אפילו חולי, מחלות, היית אומרת להם מה התיקון שהם צריכים לעשות, כל הדור הפסיד את זה. זאת אומרת, אם יש משה רבנו בדור, אין דבר שהוא לא יכול לפתור ולעזור. זה הפסיד הדור שלו. כמו שמשה רבנו היה יכול להתפלל על העם, אפילו שהעם היה ראוי לקליה, היה יכול להתפלל ולבטל את הגזרה לחלוטין. זה נמנע מדורו של הלל הזקן. כיוון שאם הייתה לו מעלה כזאת, היה מרוויח הדור. אבל היות והדור לא זכאי, אז אין טעם לתת לו את המעלה שהוא לא יכול להשתמש בה. הבנת? הבנתי, אבל השאלה שלי אולי לא הסברתי אותה נכון. אתה דיברת שבן אדם מקבל שכר של האחר, זאת אומרת גן עדן של האחר. כן. במידה והוא
לא משתמש והיה לו ממי ללמוד. עכשיו, את הגיהנום לא הבנתי. איך הוא מקבל את הגיהנום של האחר? מה פירוש איך הוא מקבל? מקבל, יש חלק לכל אחד, והוא לוקח גם את החלק של השני. החלקים לא נשארים פנויים. יש לך חלק בשני מקומות. אם תצאי מהעולם זכאית, אז את תקבלי את החלק שלך בגן עדן, ועוד חלקים של כאלה, שבגללם היית צריכה לתרוח יותר בעסק התורה, ללמד אותם ולהגיד, והם אמרו שלא צריך כיסוי ראש, ואפשר ללכת עם פאה, ואת נלחמת איתם, ואמרת להם לא, צריך ללכת עם כיסוי ראש ולא עם פאה, ואת אמרת, והם בזבזו לך את הכוחות, וזה ופה ושם ושם ופה, את החלק הזה שהיה ראוי להם לקבל, הם הפסידו אצלך. דוגמה, דוגמה. עכשיו, אם את עכשיו זכאית, לא מגיע לך את החלק שלך במה? בגיהנום. את לא עוד הולכת לגיהנום, כי את צדיקה. אז מי לוקח את הגיהנום? מי שגרם לך להתאמץ יותר, מי שגרם לך לא ללמוד ממך, מי שעשה את כל זה לפי החשבון שאמרנו. אז הם שהיה להם ללמוד ממך ולא עשו, וכן הלאה, הם הולכים ומקבלים את החלק שלך. תודה רבה. תהי בריאה. עכשיו עוד שאלה, אפשר? ברור, אמרת כמה שאלות. אני לא יודעת, אני מאוד מאוד מאוד, אישה מתפעלת בדרך כלל, אני מאוד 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 מתפעלת מעצם הרעיון. אין פוקוס. כן. אני מתפעלת מעצם הרעיון, לא יודעת, אני אף פעם לא ראיתי בשום מקום בעולם שאדם נותן דרשה, שיעור, או איזה אירוע מסוים, ונותן אפשרות לקהל להגיד מה שהוא רוצה בלי מגבלה של שום דבר. ואפילו אתה אומר, אומרים, אל תקשה על הדרשן, אתה תקשו עליי ואני אענה. ואפילו נגדו, ואפילו אנשים, השם יעזור, ואפילו משס. כן. זאת אומרת, זה פלא ונס שאנשים לא רואים את זה, אני לא יודע אם הם רואים את זה. והבחירות שגרמו לאנשים לא להגיע, שקיבלו ברכות ממך ולא הגיעו, זאת אומרת, היו נגדך, אני פשוט לא מבינה, זאת אומרת, הדברים האלה הם נגד, אני לא תופסת אותם בשכל, ואני באמת רוצה להגיד לך שאני מתפעלת מעצם העניין שיש כזה דבר אצלך, זאת אומרת, אני אפשרות לדבר לכל אחד וכל דבר, ויחד עם זה, האנשים שקיבלו היו בהרצאות ובשיעורים שלך, אנשים מכל קצווי העולם, מכל קצווי הדעות, מכל זה, קיבלו ברכות והגיעו. פתאום, לא יודעת מה קרה, זה ברור, זה לא נורמל, זה לא טבעי, השכל שלי לא תופס את זה. אותו אחד שקיבל ברכה, רגע, קיבלת ברכה, הייתה לך אפשרות, קיבלת מתנה, קיבלת ברכה, היית נזכה, שמעת שיעור, התקדמת. לא רק זה. מה קרה? יש כאלה שלא רק ניצלו וקיבלו את העולם הבא, יש כאלה שגם נפקדו, ויש כאלה שקיבלו ישועה במחלות וכל מיני דברים, ואף על פי כן יצאו נגד. מה קרה? איך זה קורה לך איך זה, אני אגיד לך איך זה. את יכולה לרגע. את זה עשו עם ישראל למשה רבנו שהיה גדול מאיתנו לאין שיעור, שהוציא אותם ממצרים, שהוריד להם את המן, שנתן להם את כל הטובות שיש במדבר, שנתן להם את התורה. אין בן אדם שנתן לעם ישראל יותר ממנו שהוא זכה וזיכה את הרבים לאין שיעור. ועוד מעט הוסקלוני הוא אמר כמה פעמים. ויצאו נגדו ואמרו לו וטענו כלפיו וחשדו אותו באשת איש. מי שפרש מאשתו, צדיק כזה שכל רגע היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, פרש מאשתו, ויקנאו למשה במחנה, כל אחד קינא לאשתו, כאילו היא אישה חס ושלום שסתתה מעל בעלה עם משה רבנו. את מתארת לך דבר כזה? ככה זה, מי שמטיב לאחרים שלא יצפה לתמורה, אלא הפוך. זה על דעת שאתה תקבל בפנים. זה נקרא הפקר. להיות הפקר כמדבר, המדבר עושים עליו מה שרוצים, אני לא רוצה לפרט. והוא לא מגיב.
ונפשי כעפר לכל תהיה. זה אל תתפלי, כך עשו לכל גדולי ישראל במשך כל הדורות. וגם יצאו נגד החכמים הגדולים, גם חכמים גדולים. כמו הרמב״ם שיצאו נגדו, וכמו רבי יונתן אייבשיץ, וכמו הרמח"ל, וכמו בעל התניא, וכמו רבים שיצאו כנגדם. דוד המלך לא יצאו נגדו, הוא נמשך על ידי שמואל הנביא, ורדף אחריו שאול להורגו. והוא אומר לו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, למה אתה רודף אחריי? אני אוהב אותך. וראה לו שהוא אוהב אותו. נכנס למערה וקראת לו חתיכה מהמעיל, ואמר לו, אתה רואה, יכולתי לדקור אותך, ואתה ישן, ולא עשיתי. והודה לו, אתה צודק, והמשיך לרדוף אחריו. ככה זה העולם, העולם אכזר. אבל מי שפיקח, יודע שעובדים רק את הבורא. הבריות... זה רק לניסיון. או שהם כלים טובים לעבודת הבורא, או שהם כלים רעים לעבודת הבורא. אבל הכל זה כלים. אדם צריך לדעת את הבורא עובדים ולא זולתו. בבורא בוטחים ולא אחר. מי שחי ככה יעבור את הכל. עוד משהו אפשר? קודם כל, אם אפשר, בשליחות של חברה שביקשה ברכה לבת שלה לזיווג, קוראים לה אפרת בת חנה. אפרת בת חנה, זיווג הגון. ואני רוצה להזכיר בקשר לבת שלי, רוני, שאמרת שזה לא שם, ביקשתי ממך גם כן ברכה, שלחת אותי לרב קניבסקי, זה לקח לי הרבה זמן, משום שהיא לא כל כך הייתה מעוניינת, ואתה אמרת לי, שזה לטובתה, אני יודעת שזה לטובתה, אבל מה לעשות שהדעות שונות. בכל זאת הלכתי אתמול, שלשום, והצלחתי בסייעת הדשמיה להכניס פתק שמישהו אחר כתב, כי הוא לא קורא כתב של נשים, וביקשתי שם, במקומה כאן שם, שם וברכה לזיווג, והוא נתן, הוא אמר, רוני, זה לא שם כמו שאתה אמרת, ו... הוא נתן לה את השם רחל. פשי, זה יופי, לא? כן, ונתן לה ברכה לזיווג. ופניתי אליה ואמרתי לה שזה מה שעשיתי, ואני מאוד רוצה שהיא תצליח. ואז היא אמרה שמאוד קשה לה, היא עדיין לא בתשובה לגמרי, היא מנסה לשמור שבת, ברוך השם, הצליחה שלוש שבתות, אבל החברה שהיא מסתובבת, השם יעזור. אבל צריך להיות גם רחל שואלת, ולא כן. קיצור שם רוחי. כן. היא שואלת, היא שאלה האם היא יכולה, מאחר והיא לא, היא לא מתנגדת בעיקרון להחליף שם, אבל היא שואלת אם אפשר לקרוא לה בהתחלה, בשלבים הראשונים, רוני רחל, זאת אומרת שני השמות, וזאת אומרת שזה יבוא לה בהדרגה רוני רחל, זאת אומרת, ועם המשפחה... זה יותר טוב מכלום. כן. אבל זה כמו שאומרים מר משה. זה לא שם. אבל בסדר, אם היא רוצה שיקראו לה קודם כל איזה שם כזה שהוא לא שם, בבקשה. רציתי גם להגיד... זה יוצא כמו אנדרוגינוס כזה, רוני רחל. השם יעזור. כן. רציתי להגיד לך שהברכות שברכת את הבן שלי לזיווג, וקראתי ספר שערי תשובה של רבי יונה גירונדי, 7 חודשים יצא לי בסוף לקרוא, אבל הוא התחתן ברוך השם, ויש לו עכשיו בת ברוך השם, ברוך והוא השם. הולך במעלות התורה ברוך השם, והברכות התקבלו, ואני מבקשת ברכה בשביל הבת שלי רוני רחל בת מרים לזיווג. היא שומרת תורה ומצוות? מה אני יכולה? הבית כולו לא כל כך, הבן שלי חזר בתשובה ואני חזרתי בתשובה, אבל הבית עדיין, אז היא בן לבן, היא מאוד מנסה, היא מאוד משתדלת, אבל הבית עוד לא. רחל דמתקריה רוני בת מרים. מרים, תשוב בתשובה שלמה, תשנה את שמה לראוי לה. אמן. ותזכה לזיווג הגון. אמן, ותודה רבה לך כבוד הרב על הכל. כן, שאלה נוספת.
תן לבחור שם. שלום כבוד הרב. שלום, מה שלומך? רציתי לשאול שאלה על הרצל, האם הוא טבל לנצרות? אם הוא טבל לנצרות, לא ידוע לי בדיוק, אבל ברור לנו שהוא רצה לנצר את כל היהודים. הרב שלי אמר לי פשוט לשאול אותך. זה יותר גרוע מלטבול לנצרות. כי טבילה לנצרות זה רק לתרטב. אבל לנסות לנצר את כל היהודים, אפילו רק ברעיון, זה חמור ביותר לאין שיעור. אוקיי, תודה. תהיה בריא. כן, בבקשה. שלום, כבוד הרב. שלום. שמי אופיר עצבי ואני מבית דגן. רציתי לשאול אותך שאלה לגבי הגאולה. אומרים שהגאולה צריכה לבוא כבר הרבה זמן, ואני מאמין שהיא תבוא במהרה, אבל אני רוצה לדעת עד כמה היא קרובה לבוא. כל יום אנחנו מתקרבים יותר. השאלה אבל עד כמה? כל יום שיעבור יותר מהר, ככה יותר מהר. תודה, כבוד הרב. תהיה בריא. גם אתה. כן, הנה פה יש שאלה. השאלה לא כל כך קשורה לתורה, יותר קשורה למה שקרה בנושא של בחירות. האם כל המצב שהרב הלך להקים סיעה וכל מה שקרה בעקבות זה הסכסוך, האם הרב, אם בדיעבד, היה חוזר בו ולא הולך לבחירות האלה? או שהמעשה הזה היה כאילו לא צפוי והרב חשב שיקרה דברים אחרים? המהלך היה צפוי, הלכתי בדעה צלולה שאני אהיה שטיח וידרכו עליי ושיתברר האמת בדיוק מי זה ש"ס כמו שיצא בסופו של דבר. לא הופתעתי, רק מהכמות של היכולות שלהם לזייף, לשקר, לרמות, להשתמש בכלים אלימים של כנופיות, זה לא ידעתי שעד כדי כך יהיה, ושהשתתפו בזה גם הרבנים הגדולים. זה לא ידעתי. ידעתי שיצאו נגדי, יפעילו רבנים, יוציאו מכתבים, יעשו חרמות וכו' וכו', זה ידעתי. אבל בשיעור כזה של שפלות, זה באמת היה כבר מוגזם. אבל הייתי חוזר על זה עוד פעם לגבי הפעם ההיא, כיוון שקיבלתי מהרב שטיינמן את המילה שמצווה להציל, ואחרי שהיא יצאה מפיו, בשבילי זה כמו ציווי היה, ולכן למרות שהמצווה הזו הייתה סנועה עליי, כי אני לא השתתפתי בבחירות כידוע לך, אני גם לא בוחר, ומעולם לא הייתי בעד, אבל לצורך הצלת עם ישראל אמרתי שאני מוכן להפקיר את עצמי ואת ה-35 שנה שאני צברתי לי משהו. לא הפסדתי כלום, בשמיים הפוך נתגדלה מעלתי לאין ערוך, משום שזו הייתה עקדת יצחק, משהו עולמי, ואני שמח על זה. אני רק מצטער בשבילהם שהם איבדו את העולם הבא והפכו להיות אפיקורסים והעבירו לי את הזכויות שלהם. אין לי הרבה גיהנום לתת להם, וחבל, אבל אני לא יודע כמה גן עדן מגיע להם, אבל בסדר, נסתפק במועט. אני רוצה רק להזכיר לרב מה כשנכנסנו לפה, שלפני 4 חודשים בערך היינו במלון בנהריה, מלון נכון. מדיסון. ואז היה שיעור ב-4 לפנות בוקר, ואז גם ברכת את האנשים שביקשו להתברך, ואני ביקשתי מהרב שיברך את הבן שלי והכלה שכמעט 3 שנים ולא התעברה. ואחרי הברכה של הרב לפני כ4 חודשים ובדיוק עכשיו בהיריון 4 חודשים. ברוך השם. כן, שאלה נוספת. הנה הגברת פה באמצע. טוב. ערב טוב. אני לא רציתי לשאול שאלה, אבל רציתי לבקש ברכה. אנחנו
אח שלי נמצא במצב קשה מאוד כרגע בבית חולים תל השומר, ואם אפשר לברך אותו. שומר תורה ומצוות? לא, מה יש לו? חלק. מה יש לו? את לא יכולה להגיד? התקף לב הבנתי, וקשה אבל. בן כמה הוא? 62 אולי. הבנתי. הוא בהכרה עכשיו? לא. מה המצב? קשה. אשתו לא דתיה? שומרים שבת? לא. תגידי לה שיתקבל על עצמה מיד שמירת שבת, טהרת משפחה וכשרות לאכול רק דברים כשרים, דהיינו בדת, סעדה, חרדית ובשר בעופות לנדה. אם יתקבל על עצמה את זה במהירות בטלפון עכשיו. יש לו חברה, לא אישה. ברמבמבו, ג'מברונדו. בן 62 עוד עם חברות. הוא גרוש. אז מי יעזור לו? יש לו השם. ילדים? יש לו... השם עוזר למי שראוי. יש לו ילד וילדה. שמה איתם? חילונים. כן. הם ליד המיטה שלו? אחת תחזור מחול לערב, והוא היה עד עכשיו. אני עדיין לא הייתי, אני באתי לפה... הבן שם? הבן היה שם עד עכשיו. את אחותו? את יכולה לדבר עם הבן שיקבל עליו תשובה בשבילו? כן, בוודאי, יש שאלה אם זה יקרה. עוד דבר, את מוכנה לשים כיסוי ראש בשבילו? אני לא נשואה. בכלל אף פעם? אז קודם כל מגיע לך ברכה, מה שמך? איילה. איילה בת? זהבה. זהבה, השם יזכה אותך בעזרת השם לזיווג הגון מהרה. אמן. תדברי עם הבן, אם הוא יסכים. אמא שלי, אפשר לקבל ברכה? תכף. שוי, תבקשי איך קוראים לו מהבן שיקבל עליו תשובה, בסדר? כן. בטלפון ונראה אחר כך. מה השם של אמא? זהבה בת סעידה. זהבה בת סעידה, השם יזכה אותה לרפואה שלמה ואריכות ימים. אמן. צלצלי, תגידי לי תשובה. טוב, ועוד בקשה, אם כבר, לאישה הזו שעזרה לנו כל הערב. תשמע. מזל. מה? את ארגנת הערב? לא. כן, אז מה עשרה לך הערב? לקחת אותי... הבנתי, מה השם שלה? מזל בת נדרה. מזל בת רדה. השם יזכה אותך לבריאות שלמה ואיתנה ונחת מיוצא חלציים. כן, שאלה הבאה. תודה. כן, הבחור שם בצד. אמנון יצחק. כן, משה יעקב. כן. עניין אותי לדעת, קודם כל, איך אתה יודע שיש בעצם אלוהים, ואם כן, איך אתה יודע מה הוא רוצה? אתה צריך קלטת מבראשית לראות 3:15, ותדע איך אני יודע. נגיד יש את הספר תנ"ך, אוקיי? מי זה? רק מקריאת הספר הזה אתה יודע כל מה שהוא רוצה? כן. כן, הכל? הכל, כן. אתה יכול להיות בטוח ב-100% שאתה נותן לכולם את ההחלטות כאילו מה שאלוהים רוצה? לא, 100%, 1000%. 1000%, אוקיי. תגיד לי, כשאתה הולך לרופא, אתה יכול להיות בטוח ב-100% שכל הספרים שהוא למד מהם זה בסדר? לא. אתה הולך אליו ושם את הגופה שלך על השולחן שלו, וגם אם צריך לנתח אותך, אתה תחתום לו גם שאתה... כי אני לא יודע יותר טוב. 100%, אז בינתיים תסתמך עליי ותמשיך ככה. עד שתדע. טוב. אני טוב. לפחות לא מנתח אותך. טוב, תודה. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת. תן לבחור פה באמצע. שלום, כבוד הרב. וברכה. ערב טוב. האמת היא שיש לי כמה דברים, רשמתי את זה בדף. נגיד, זה כמו, אם אפשר,
רציתי להגיד כמה דברים, גם בנושא הבחירות וגם בנושא הדברים שהרב עשה למען העם במהלך השנים. שקודם כל, האמיתאיסטים, שאתה התמודדת מבחינת שאלות והבאת להם מענה לכל דבר, והצגת את תורתנו הקדושה, ובנוסף שהרב גייר הרבה גויים כמו מוסלמים, רוסים, פיליפינים, אנגליים, והחזיר בתשובה מאות אלפי יהודים. הרב הזהיר אותנו ממחטיאי הרבים כמו שטראוס מאוס והזמרים הפסולים, שעד שהרב לא ידע אותנו חשבנו שהכל בסדר, שאם הזמר הפסול היה שר שירי קודש אז זה מותר. ולציין שמאחורי הרב עמדו גדולי ישראל כמו הרב קנייבסקי, הרב בן ציון מוצפי והרב יצחק רצבי, שכינה את הרב פנחס של דורנו. שהרב עושה צעדים משמעותיים ושואל את גדולי הדור, אני בתור פעין של כוח להשפיע עד למה שתיין הרב, לדוגמה ביישוב עמנואל, בזמן הבחירות הורידו שלטים של הרב ואגודה ואמסלם, וכל מפלגה אחרת ראיתי רק שלטים של ש"ס ברחובות, ולא עשו בעיות, וראיתי שהשוטרים לא פעלו. לא פעלו בהגינות, כאילו הם גם ש"ס, ושלטי ש"ס היו ליד הקלפי. ומה שניחם אותי שראיתי מול הקלפי שלט בבית פרטי של הרב אמנון יצחק, וגם ראש המטה שאיתו עבדתי אוים בסכין. דיברתי עם חבר שהלך להצביע ואמרתי לו שהצביע על הרב במערב ראשון לציון, ואמר לי שאין פתקיות של הרב. בנוסף, כל מה שהרב אמר ואומר הוא עמד במילתו, כמו לחם בשקל. ראינו שברמי לוי ישמו את העניין ומחרו בשקל, ובעקבות יומי שעד ביטלו לאחר 3 שעות. הרב דיבר על מהירות בכבישים עד 140, בינתיים זה 130. הרב מלמד אותנו איך להתייחס למצב עם אומות העולם ומה שהשם מצפה מאיתנו. הרב משמש בנוסף תפקיד של שר החינוך עם שיעורו מוסר וביטחון והצלחה בכל דבר. הרב הציל עשרות נשים מהפלה מכל סיבה אחרת, והרב הציל הרבה אנשים מהתאבדויות. הרב לימדנו להבדיל בין השקר לאמת, ועד כמה הצד השלילי השקר חזק וסופו קרב עד לאחרית הימים. במהלך הבחירות ולפניהם ראינו הרבה שפיכות דמים ועלילות דם. באחת ההרצאות של הרב סופר על רב אחד שבא אליו לווה, שאדם היה צריך ללוות כסף ולכן הרב נתן לו עד שהגיע הזמן ופרע אותו, והרב הוא היה שקוע תוך כדי בלימוד ולכן הוא לא שם לב שהחזירו לו את הכסף, ואז בעקבות זאת שהוא לא שם לב הרב ששם לו את הפתקה את זה, הוציאו עליו שם רע, ולכן הוא היה צריך לעזוב עם הבן שלו את הישוב עד שבסוף הם יצאו מחותנים בעקבות השפיכות דמים שנעשה. ולכן אותו דבר, אם נמשין את זה לכאן אז לא אספיק הרבה מחותנות או כל מיני לכל הילדים של הרב. ובמהלך הבחירות ראינו מה קרה במקרה של קמצא ובר קמצא, שלא מחו חכמים ובא עלינו גזירת ירושלים, ומחודש הבא נקרא מגילת איכה. שס לצערי והרבה חכמי ישיבות עברו על מצוות יתום, שכתוב בשמות יתום ואלמנה לא תענון. הרב ידוע שהוא בשנת אבן. ולסיום, על הממשלה נאמר, זה עכשיו על הממשלה כל מה שקורה בישעיהו, לכן שמעו דבר השם אנשי לצון מושלי העם הזה אשר בירושלים, כי אמרתם קראתנו ברית אל מוות. אנשי לצון, מתוך כך שראינו כמו שר החינוך שעשה בדיחה מהממשלה וצחק, ככה הם צוחקים עלינו. הכוונה אדום וישמעאל, קראתנו ברית אל מוות, ועם שאול עשינו חוזה כמו אוסלו או גוש קטיף, אפילו בלי תנאים. שוט שוטף כי יעבור, לא יבואנו כי שמנו כזה מחסורנו ובשקר נסתרנו, כמו ש"ס לפיד בנט. ותודה. תהיה בריא. לעניין שטראוס מאוס, למי שלא יודע, אנחנו לא אוכלים לא שטראוס לא מאוס שנים וגם לא עילית, משום שהם מחללים שם שמיים ברבים והם מפעילים את העסקים שלהם גם בראש השנה, ודיברנו בזה רבות, והנה עכשיו התברר שהם מציעים לחלל שבת בשביל להקטין את העלויות של המחירים. שטראוס.
מציעה לחלל שבת כדי להוזיל מחירים. בקיצור, לא מעניין אותם יהדות, לא שום דבר, ולתת להם פרנסה זה פשוט לממן את הסטרה אחרה. בכל אופן, לגבי דבר נוסף, אתם רואים איך שס משתמשת באנשים כמו טישו, שימוש חד פעמי. אלי אישה הפך להיות טישו, אחרי 12 שנה שהיה נאמן בית, הפך להיות מצורע. והרב עמר, ששרת באמונה ובנאמנות, שס נלחמת בו שלא יהיה, בגלל שדור רעי רוצה שאחיו, יהודה, יהיה הרב הראשי, אז מסכלים את הכל ומשתדלים להוציא מכתב מהרב עובדיה נגד הרב עמר, ששרת אותם באמונה וברבנות, דאג להם ואפילו לבית יוסף וכו' וכו'. זה דרכם של הרשעים, משתמשים באנשים כמו ממחטות טישו. זה לא יאומן כי יסופר. אבל זהו, מי שדבק להם יסבול, מי ששרת אותם יאכל אותה בתיאבון. כן, שאלה נוספת. כן, בסוף. שלום עליכם אדוננו הצדיק. שלום וברכה. ככה, שאלה קטנה לגבי כל, אני פשוט בזמן של הבחירות, דרך אגב, אני קרוב מושב בדרום ומצאו שתי פתקים של פז אצלי במושב, וזה היה שלי ושל אשתי, ככה עלו עלינו, ככה אומר. מן הסתם היה עוד והם זרקו, כן. יכול להיות. מה שקורה, שאלה כזאת, היא ידוע שכבוד הרב צדיק, בעזרת השם, כבוד הרב יגיע לגן עדן, אין ספק. לפחות לי. עוד רבנים גדולים, למשל מרן הראשון לציון, ידוע, ברוך השם, ראשו בכלל בתורה, ואין עניין אצלכם, הצדיקים, אין עניין אצלכם בכלל של פוליטיקה, כל העניין זה לדכא את ישראל ולהציל את ישראל מכל דבר רע, ומכל מיני משחית ומכל מיני מרעין בישין. מה שקרה במהלך הבחירות, אני, כל מי שיש לו ראש על הכתפיים וקצת מבין מה שהולך קצת בעולם, יכול לראות שמה שקרה פה זה באמת משחק של השיט רע אחר ברמה שבעיניים אפשר לראות את זה. עכשיו הרב צדיק, מרן צדיק, אני פגשתי הרבה אנשים שבדרך התגרו, והם לא כל כך דעתנים ולא כל כך מבינים את העניינים, והרבה דיברו על הרב, או דיברו על הרב עובדיה, ולא כדרך לפעול נגדם או לפעול נגדך. הרב מבין מה אני מתכוון, לא מישהו שהיה פעיל אצלו או משהו כזה, אבל הרבה שיחות שהיו בין לבין, למשל לומר לשון הרע, שזה מה שהסדרה אחרי צריכה לקחת פה בכל הסיפור הזה, מכל הרע שהיה פה, כמובן שהיה הכוונה לזכות את הכלל, יצא שהרבה שלא למדו כל כך טוב הלכות לשון הרע, דיברו על הרב ודיברו על מרן הרב עובדיה, שלא כדרך שמתנהגים לתמיד חכם. מה דינם של אלו שעשו זאת בבחינת לא לפעול נגד, לעשות רע? הרב מבין את הכוונה. כמו עדת קורח, שנספו איתם. הרי לא היה להם שום דבר. אשתו של און בן פלט הייתה יותר חכמה מכל אנשי שס. היא אמרה לו, מה אתה מתערב בכלל? אם משה הוא מנהיג, אתה עבד. ואם קורח היה מנהיג, אתה עבד. אז מה העניין לך? שב, תישן, לך לישון. והיא הייתה יותר חכמה מכל אנשי שס. אבל כל אלה שהתפתו ונכנסו למחלוקת ועשו צד, כל אלה נספו. היחידים שלא נספו, זה היו הבנים של קורח, שברגע האחרון חלקו כבוד למשה רבנו, וקמו מפניו וויתרו על כיבוד אביהם, וזכו. ומהם יצא שמואל הנביא. מי שפרש ברגע הנכון, זכה. מי שהתחבר או האמין להם, אכל אותה. אוקיי, מובן. כבוד הרב, אם יוכל לברך אותנו בעזרת השם, אנחנו מקימים מקווה אצלנו במושב עכשיו. תצליחו בגדול. תודה, כבוד הרב. אמן. ואם אפשר עוד ברכה לאחותי רק, בעזרת השם גם שמחה גדולה לשכינה הקדושה, גיסי, יש לו מסעדה בראשון. בעזרת השם הולך לסגור אותה בשבת, שהוא היה פותח אותה הרבה שנים בשבת. הוא הולך לעשות כשרות בעזרת השם, לסגור, ממש לעשות שום הדברים. שום כשרות, חוץ מכשרות של העדה החרדית בדת ירושלים. בעזרת השם, אני לחס גם לזה. ובשר, אם הוא מוכר, רק לנדה. אם לא, יותר טוב שיסגור.
בן ציון? אני לא יכול לברך אותו לפני שהוא יחליט. אוקיי, אם אפשר תוכל לברך את אחותי. למה? היא כבר 11 שנה בלי פרי בטן. היא שומרת תורה ומצוות? היא שומרת שבת. עולה על המסלול, כמו שאומרים. תגיד לה שהיא תלך בצניעות גמורה ותקבל שבת חצי שעה לפני הזמן. אבל לא תוותר על זה. אם היא תוותר, אין אחריות. בעזרת השם. מה השם שלה? מיכל בצביה. מיכל בצביה, תזכה לזרע חי וקיים בזכות זה מהרה. אמן. כן. תן לבחור לפניך, שאלה אחרונה. של? כן. שלום כבוד הרב. אני רציתי לשאול שאלה, מתי יבנה בית המקדש? יבנה בית המקדש. אני כבר בונה אותו עכשיו, את בית המקדש מעט. בבני ברק, בית כנסת ראשון של קהילות פז, זה התחלה, אני מקווה שאני אצליח להמשיך. תודה כבוד הרב. דרך אגב, בית המקדש נבנה כל רגע על ידי תורה ומצוות, ועל ידי החזרה בתשובה, הוא נבנה בכל רגע. רק מתי אנחנו נראה אותו בפועל, זה תלוי מתי נסיים את הסך הכולל של המצוות המתאימות. הבנתי כבוד הרב, אני רוצה לשאול לשאלה אחרונה, את יכולה לברך אותי ואת משפחתי? אתם שומרים תורה ומצוות? כן, מתח. תזכו לכל מלידי מיטב. תודה רבה. אמן. מי שירצה להשתתף בבית המקדש שלנו שאנחנו בונים בבני ברק 320 מטרים יכול גם לבוא פיזית לעזור לנו, כל בעלי המקצוע מוזמנים לתת יד, אלה שירצו לתת תרומה יוכלו לתרום, ואני אתן לכם עכשיו ציציות וכיסויי ראש. תודה לכם על ההשתתפות, ברוכים תהיו לשם. ירושלים במיוחד, כדי ש... אמא שלי חולה מאוד במחלת הסרטן, היא מצב מאוד קשה, מרופאים כבר איבדו תקווה. שומרת תורה ומצוות? שומרת, אבל היא בלי כיסוי ראש. בת 75 והיא גרושה. בעד נשואה? לא, אני רווקה. אז תגידי לה, הנה, נותן לך שהיא תשים מיד. בסדר? תסעי אליה לתת לה. מה השם שלה? תקווה שרה, בת מכה. אבל את נוסעת לתת לה. עכשיו, היא בהדסה. איך אני יכולה? הדסה, זה הדסה. עכשיו? עכשיו. את רוצה שהיא תהיה בריאה, לא? אפשר מחר? לא, עכשיו. ישנה, היא קרוב הזמן. ישנה, תלכי, תתעורר שתגיעי. אני אגיד לה שהרב אמר. ברור, בשביל זה נתתי לך מיידי לראשה. כי במצב ממש קשה. גמרנו. כן, הרופאים אמרו שאין לה עוד הרבה. גמרנו, נוסעת. אז הרב יברך אותה? בהחלט, מה שמה? תקווה שרה בת מלכה. תקווה שרה בת מלכה, השם יזכה אותה לרפואה שלמה, החלמה מהירה. אמן. בזכות הכיסוי ראש. אמן. בבקשה, בבקשה, תן להם, תן להם. בבקשה, נשים, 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 בבקשה. בבקשה.